שלום לכם מכלכליסט TV. בגני התערוכה בתל אביב מתקיים היום ומחר כנס הסייבר הבינלאומי סייברטק 2014, בנוכחות כ-60 חברות סייבר ישראליות וזרות. היום ביקר בכנס ראש הממשלה נתניהו, שקיים מפגש עם סטארטאפיסטים ישראלים. מאיר אורבך היה שם. זה שאני לא יכול להגן מפני טיל בליסטי, זה לא אומר שאני לא יכול להגן מול ארטילריה. זה שאני לא יכול להגן מפני יחידות אליט, זה לא אומר שאני לא יכול לטפל בשודד השכונתי. אם אנחנו מציבים יעד, זו שאלה טובה, אין לי תשובה ברורה, אבל אם אנחנו נציב יעד שאף אחד בשום תנאי לא יכול לחדור, אנחנו ניכשל. אם אתה שואל רגע מי הם בעלי היכולות הגדולות ביותר, זה ממשלות מסוימות בהיקפים אדירים. אגב, ישראל לא כל כך נמוכה ברשימה הזאת, כן? אלה בעלי היכולות הגדולות ביותר. עכשיו, אם היינו יכולים לעשות קואליציה, דיברתי על זה קודם, אם אנחנו יכולים לעשות קואליציה, מה שאנחנו קוראים של ה-like-minded, ונסות לגבש איזה שהם כללים ושיתוף פעולה, זה מאוד קשה, מאוד קשה. יש את זה בתחומים אחרים. בתחום הזה זה עדיין לא קיים, אנחנו נעים תוך כדי תנועה, אבל המחשבה שלי היא לפתור את הבעיה של היכולות העודפות בשיתוף פעולה, לפחות של חלק מבעלי היכולות העודפות, ולטפל בה, בוא נקרא, בשודד השכונתי בצורה די טובה. לדעתי אנחנו מסוגלים לעשות את זה, אבל לא מעבר לזה. יש היום חיבור מאוד גדול בין בעיה מאוד גדולה ברמה הטכנולוגית, שזה סייבר, שאנחנו טענו שהיא בעיה עולמית, לבין הזדמנות מאוד מאוד גדולה שיש למדינת ישראל, גם ברמת העסוקה, שזה דבר שאפילו פוליטיקאים מבינים. כי בעצם אנחנו מסתכלים בכל מקום, אנחנו רואים שפורצים את כרטיסי האשראי, אנחנו רואים שנכנסים למשרד הביטחון, אנחנו רואים שהמסלולים של המטוסים בשדות התעופה פתאום מאוימים על ידי התקפות סייבר, והעולם סוף סוף מבין שהבעיות של הסייבר זה לא רק של ארגונים ענקיים, כמו חברות הענק, אלא שבעיית הסייבר יכולה לתקוף כל אזרח. אני יכול לגנוב היום את הזהות הביומטרית שלך, את כרטיסי האשראי שלך, את הרשומות הרפואיות שלך, והיום הפרטיות של הבן אדם יכולה להיות תחת מתקפה. ולכן הנושא של סייבר בישראל זה מין דרך חדשה לעולם ההייטק באיזשהו רגע. בואו ניקח את הרגע הזה בהיסטוריה של מדינת ישראל. ובאר שבע, במקום שזה יהיה משהו נחמד כזה, בואו נהפוך אותה לעיר המובילה בעולם מבחינת הגנת הסייבר. אבל בואו ניתן לבאר שבע ולחברות הבינלאומיות את האמצעים, את ההטבות. כי או שזה יהיה משהו נחמד וקטן, או שחברות ענק תרכזנה את פעילות הסייבר שלהם פה בארץ.